צהריים טובים. תודה על ההזמנה, ואני נתבקשתי לתת איזושהי זווית שונה קצת מהתעשיינים ובעלי עסקים בישראל, אלא לנסות ולשקף את ההשלכות הקשות שיש לעודף הרגולציה בישראל על הנכונות של משקיעים זרים לבוא לישראל ולהשקיע. לא להשקיע בהייטק ישראלי דרך קרנות, לא להשקיע במטבע או בבורסה, להשקיע במובן הטוב של המילה, להקים ולרכוש מפעלים ועסקים. רק למען הסדר הטוב, הדעות שאני מביע כאן הן דעות אישיות שלי ולא של מישהו מהלקוחות שלי. אני מעריך שחלק מכם זוכרים את הבדיחה הנושנה על זה שהדרך לעשות הון קטן בישראל, small fortune, היא להביא לכאן הון גדול. אז היום הבדיחה הזאת היא פחות רלוונטית, אבל מה שאני כן שומע, וזה מדאיג אותי, במיוחד ממשקיעים יהודים שהיו כאן והשקיעו ויצאו מכאן ברווחים גדולים ומשמעותיים, זה שהם לא יחזרו. כי אי אפשר לעשות עסקים במדינת ישראל, אין ביטחון ואין ודאות. רגולציה כשלעצמה היא לא בהכרח דבר שלילי. המטרה שלה היא ליצור מנגנוני פיקוח וביסות בשביל להגן על טובת הציבור. ריבוי רגולציה, לעתים קרובות בלתי צפויה, ואכיפה מרחיבה שאנחנו עדים לה בשנים האחרונות, כפי ששמענו מהדוברים הקודמים, מהווים תבריץ שלילי למשקיעים זרים, ולעתים קרובות אף מונעים את ביצוען של עסקאות. שמענו את הדוגמה של איטלי, הם לא יגיעו לישראל, הם לא ישקיעו ולא ייצרו מקומות עבודה נוספים. ובסופו של דבר, העסקאות האלה שנמנעות בגלל הרגולציה, הן עסקאות של ציבור שהרגולציה מלכתחילה ביקשה להגן עליו. אני רוצה לעשות סדר בין שני מונחי יסוד, אחד בירוקרטיה ואחד רגולציה. אם בעל עסק נדרש לעבור מספר רב של תחנות, ולהיפגש אינסוף פעמים עם רשות, בגלל חוסר יעילות, חוסר תאום, זאת בירוקרטיה. היא מציקה, היא מעצבנת והיא ממררת את החיים של כולנו. אבל אם החוק מעניק סמכות לרגולטור, ומאפשר לרגולטור להחליט לעתים קרובות ללא נימוקים, על סירוב או על השתת תנאים להשקעה או לרכישת עסק בישראל, חברת ביטוח למשל, מדובר ברגולציה מופרכת ודרקונית. רגולציה שמאפשרת שימוש מעוות בכוח שלטוני ויוצרת אי ודאות בפני אלה שחפצים להגיע הנה, להשקיע ולעשות עסקים. אנחנו מצפים ומבינים לראות רגולציה במקום שבו יש כשלי שוק. למנוע קיום של מונופולים או לפקח על הדרך שבה מונופולים עושים עסקים. או מקום שנעשה שימוש במשאבים מוגבלים של המדינה, גם שם אין ספק שנדרשת רגולציה, משאבי טבע למשל. אבל במקום שבו יש שחקנים רבים, שהכניסה והיציאה מהשווקים האלה היא קלה ומהירה, אנחנו מצפים לראות רגולציה מתמזערת למינימום שנדרש. ולצערנו, לא כך הדבר. אנחנו רואים לאורך השנים ושמענו נתונים מאוד מטרידים, על הוספת רגולציה, וכמעט לא על ביטול של רגולציה. הבירוקרטיה גורמת לכולנו לקלל את המערכת. הרגולציה גורמת לנו לרצות לברוח מכאן. והתופעות האלה מטרידות. הרגולציה בישראל היא לא צפויה והיא לא ברורה, מכיוון שהיא לא מכוונת באמצעות מדיניות מוניטרית או מדיניות כלכלית ארוכת טווח. מדובר לעתים קרובות בהחלטות עצמאיות של רגולטור כזה או אחר, החלטות שרירותיות שמתקבלות על ידי רגולטורים בהינף יד, לעתים קרובות מדי עם קריצה פופוליסטית ומשפיעות באופן ישיר על עשיית העסקים ועל כלכלת ישראל. מה ההיגיון שתמון, שמישהו יסביר, בלתת פטור ממכס ביבוא אישי באופן שפוגע ישירות בעסקים ישראל, שאינם רשאים לתת לצרכן את אותה הנחה. איזה מדיניות חברתית עומדת בבסיס הטבע שכזאת? מעבר לכותרת מכובדת של הטבע לציבור, מישהו באמת שקל מה המשמעות של צעד כזה? שמענו קודם את דורון שליט, מנכ"ל GSK,
שדיבר על רגולציה בתחום הבריאות. למה בית חולים שמשרת אזור גיאוגרפי עצום עם מכונת CT אחת לא מקבל אישור לייבא מכספו, ללא כל שימוש בכספי המדינה, מכונה חדשה? אגב, אותו דבר מכונת MRI. אי אפשר לייבא לישראל מכונת MRI או מכונת CT. ומי שנדרש פה לעשות בדיקות בשלוש ובארבע לפנות בוקר, מבין שמשהו לא הגיוני. התשובה, אגב, היא שבאוצר מחשבים את ההוצאה הרפואה פר נפש. זה מדד, אחד המדדים הכלכליים. אז יש דברים מסוימים ברגולציה שצריך להסתכל לרגולטור ולהגיד לו, אתה יודע מה? לא אכפת לי המדד. אני רוצה שתי מכונות CT ושתי מכונות MRI, בשביל שהציבור יוכל לקבל את השירות שהוא כל כך חשוב, וזה לא עולה למדינה שקל. למה חברות מסין, אחת אחרי השנייה, לא מקבלות היתר לרכוש חברת ביטוח בישראל? שליטה בחברת אדמה, מכתשים אגן לשעבר, אפשר. בעלות על תנובה, אפשר. חברת ביטוח, אי אפשר. מה מנחה את הרגולטור? מה הקריטריונים? אם יש מדיניות, פרסמו אותה. ואם יידרש, תסבירו אותה בבגץ. ככה גם תחסכו מהמשקיע הזר להוציא מיליוני דולרים כל פעם מחדש על בדיקה של חברה שאת רכישתה הוא שוקל. מיליוני דולרים בכל סיבוב. מה התשובה? המלצת רגולטור למשוך בקשות להיתר, משום שסירוב פורמלי עלול לפגוע במוניטין של המשקיע בחול. זאת לא מדיניות. ככה בדיוק מעבירים מסר למשקיע זר שלא יהיה ולא תינתן למשקיע ודאות ויציבות במשטר רגולטיבי שבלעדיו אין. בראייה ארוכת טווח, התנהגות רגולטורית תמנע השקעות בישראל. המשקיעים הזרים יעדיפו, בוודאי בעולם גלובלי כמו היום, להשקיע במקומות אחרים מאשר להתמודד עם התנאים והמגבלות. עכשיו, עודף רגולציה ממשלתית הוא לא גזרת גורל. מדינות רבות שהחלו במצב דומה הצליחו במאמץ מרוכז לאורך שנים להביא לשיפור משמעותי. הבנק העולמי מפרסם מדד קלות עשיית עסקים, מדד מאוד משמעותי וחשוב. משקיעים הזרים מסתכלים עליו. הוא בודק את יעילות הרגולציה של המדינה ועד כמה היא ידידותית לעסקים. בדירוג האחרון ב-2017 דורגנו במקום 54 מתוך 189 מדינות, כמעט כל מדינות העולם. דירוג מאוד נמוך, שמציב אותנו יחד עם רואנדה, קזחסטן ובלרוס. ב-2006 אגב, כשנכנסנו פעם ראשונה למדד, היינו במקום 26 בעולם. 11 שנים ונפלנו מעל 20 מקומות. המדינות מתייחסות למדד הזה ברצינות רבה, בעיקר בגלל מחקרים שמצאו קשר ישיר בין המדד לבין משיכת השקעות זרות למדינה. שיפור של 1% במדד מנבא גידול של בין 250 ל-500 מיליון דולר בהשקעות זרות במדינת ישראל. צמצום נטל בירוקרטי ב-25% תורם כמעט 2% לתעסוקה ו1.5% לצמיחה. הממצא המעניין ביותר הוא הקשר האמיץ בין הקטלת רגולציה לבין האצת צמיחה. מדינה שמצליחה לשפר את מעמדה בדירוג המשקים הנוחים לעסקים, יכולה לצפות לתוספת של מעל 2% בקצב הגידול השנתי של התוצר הריאלי. ב-OECD, ישראל מדורגת במקום ה-31 מתוך 35 מדינות. הידרדרות חמורה ביחס ל-2010, אז היינו במקום 20 מתוך 35 המדינות המפותחות. דוח של ה-OECD מ-2016 מגדיר את ישראל כמדינה שהסדרת שוק המוצרים בה היא הנוקשה ביותר בכל מדינות ה-OECD. איזה משקיע שפוי ירצה להגיע ולשים את כספו במדינה שהרגולציה וההסדרה היא כל כך קשה, ואי אפשר לחשוד במדינות ה-OECD שהן דואגות פחות לאזרחיהן מאשר מדינת ישראל. אני מסיים עוד דקה.
ישראל מאוד מתפארת שבשנים האחרונות הכלכלה שלה נמצאת בצמיחה. שיעור האבטלה נמוך והמטבע יציב. הכל נכון. אבל המדינה גם סובלת מבריחת מוחות לעבודה מחוץ לגבולות המדינה, מהשקעה מוגברת בהייטק, כנגד הזנחת סחר ותעשייה שהם לב ליבה של כלכלה מזה שנים רבות. נמשיך להרים קשרים על המשקיעים הזרים, נסבול מחוסר השקעות זרות ופגיעה משמעותית בכלכלה. סביבה עסקית שלא מעניקה ביטחון וודאות ביציבות ועודף רגולציה מכבידים על המשק, פוגעים יותר בשכבות החלשות, גורמים אגב, המחקרים מוכיחים את זה, לפגיעה הרבה יותר משמעותית בנשים מאשר בגברים, ואגב, שמענו את הצעקה קודם, היא מוכחת במחקרים, רגולציה כבדה גורמת לשחיתות. אז הפחתת הנטל הרגולטורי היא לא סיסמה באוויר. היא נדרשת בשביל למנוע את חלחול ההשפעה הרעה של רגולציה כבדה על צמיחה ועל עידוד השקעות זרות שכל כך נחוצות למשק הישראלי. תודה רבה.